ורק הוא ידע יצרנו. הוא מבין את גודל המלחמה, והוא יודע את גודל המאבק שלך, אף אחד לא רואה. השם, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. אתם מבינים מה שזה? והוא מעריך כל פסיעה שלך, כל תזוזה, כל מעשה קטן, ולו הקטן ביותר, מחשבה טובה. אפילו רק חשב לעשות מצווה, לא עשה. חשב לעשות מצווה, מעלה עליו, הכתוב כאילו עשה. אתה, מעלה, מה יש לעלות עליו? הוא לא עשה. כאילו עשה. כי הייתה לו מחשבה טובה. מחשבה טובה בישראל, ביהודים, השם מצרף אותה למעשה. בגוי לא, בישראל כן. למה? כי ישראל, המחשבה שלו היא מוחלטת. כי באמת, אם היה לו אפשרות, הוא היה עושה. אין יהודי לא חושב סתם. גוי, חושב עכשיו ככה, אחרי זה הוא חושב הפוך. זה לא. שלמות של היהודי. רבותיי, השם יתברך יודע איזה סחורה הוא לקח. תאמינו לי. הוא יודע שזה חלק אלוה ממעל. הוא יודע שזה בני אברהם, יצחק ויעקב. הוא יודע שיעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שם אצל אברהם אבינו סליחה כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הולך לך מארצך, מולדתך, ובית אביך אל ארץ אשר אראך, שם כתוב בסוף, והגדלה שמך. מה רש"י אומר והגדלה שמך? רש"י, תדע לך, גדלה שמך, כשבני ישראל יתפללו בתפילה, אז יאמרו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אבל אין חותמים אלא בך שנאמר, והגדלה שמך. ברוך אתה השם מגן יצחק, מגן יעקב, מגן אברהם. אין חותמים אלא בך. מה זה אין חותמים אלא בך? שיגידו מגן אברהם, חזק וברוך. אבל צריכים לזכור עוד דבר, חותמים, חותמים זה סוף. מה זה אם חתם את הברכה כראוי, מה זה חתם? סיים. מה זה חתימה? חתימה זה סיום. נכון? אז אין חותמים אלא בך, תדע לך, בחתימה, בסוף הדורות, עקבת הדמשיך, יחתמו בך. מגן אברהם, יחתמו בך. שאתה, אברהם, מי זה היה אברהם? מלך האמונה. צדיק באמונתו יחיה. זה זמן המשיח, בחבקוק ומידן על אחת. בדור הזה, רבותיי, צריך אמונה. אתם יודעים מהי האמונה הכי גדולה והכי קשה בעולם? אתם יודעים מהי? להאמין שהשם אוהב אותך. להאמין שהשם מצפה לך עם יד פתוחה. להאמין שאתה שווה משהו. רבותיי, אנשים לא מאמינים שהם שווים. הם מסתכלים על עצמם בזלזול ואומר, חטאתי, אין לי תקנה. אתם יודעים כמה זה מעוות?